והפעם במגזין, נעשה סנפלינג במצוק שילת. נבקר בתערוכת ציורי חתולים במוזיאון האדם והחי. נאזין לשיחתן של ציפורים. מרוץ הדרקון יתקיים בירקון. נחליף אווירה בכפר הדרוזי אבו סנן. ולסיום, נעיין ביומנה המצויר של שרלוטה סלומון. בוקר יום חמישי. אני מוצאת את עצמי במצוק שילת עם כמה קורבנות שגררתי איתי מהטלוויזיה הקהילתית ועם משפחתה של אביבית ביתי. אני צריכה להאשים רק את עצמי. היוזמה לעשות סרט על סנפלינג באה ממני. היום שאני אפסיק לפחד זה היום שאני אפסיק לעשות. מה שכיף זה להתגבר על הפחד, אני עצמי מפחד. הם כולם מנסים לשכנע אותי ורק אני פוחדת. רגע, יאללה, אנחנו נרד למטה, בואו. מזה כמה שנים, אביבית ביתי ונועם בעלה הפכו את הפעילות האתגרית לעסק. אחרי מסע ומתן נוקשה, הסכמתי לעשות סנפלינג בפעם הראשונה. מקווה לא לעשות בושות. גובה זה דבר לא הגיוני, אבל שוב, צריך להתגבר ולעשות. צועקים, מחכים שתי שניות ואז רק זורקים. חבל! מאותו רגע עד הרגע שהגעתם לקרקע, אתם בהישענות לאחור. נותן לי דבר ראשון להיות יותר בטוח בעצמי. זה מרכז אותי, ספורט נותן לי הרבה ריכוז, נגיד בלימודים. בגיל 4 לקחנו אותו לנקיק השחור, שזה מסלול טיול מאוד ארוך, והוא עשה את זה כמו גדול את כל המסלול. יותר כיף לשבת מול הטלוויזיה? לא, הרבה יותר כיף לעשות הסנפלינג. אוקיי. עם אבא ואמא. חנה, בואי רגע אליי. עדי רגע פה. רגל שמאל דרך שניהם, את יכולה לאחוז גם בי אם את צריכה. אוקיי, להרים את זה גבוה ולהקפיד שהחולצה נמצאת בתוך הריתמה. הלב מתחיל לפרפר, ואני לא בטוחה שאני בסוף ארד. אימאלה, הצילו! אני לא יודעת למה נכנסתי. מה את משאירה לבת שלך? הכל, אחרת אנחנו חותכים את החבר'ה. עכשיו ישאירו אותי באמצע ויגידו, או שאת מורישה לנו את הכל או שאנחנו משחררים. טוב, תסתכל. אז אם אני אומר לך לעשות משהו, את עושה אותו בצורה הכי עיוורת שיש. אוקיי. בסדר? מתאים לך, לא מתאים לך, אני אומר לך, חייכת וחייכת. או. אני יכולה לרדת כי הרגליים רועדות לי. את עוד לא מחוברת, איך תרדי? לא, לא, שני, שני. אימאלה. חנה, נשען, ישרי את הברכיים. אם אני אחרי שתי פסיעות מתחרטת, אתה מעלה אותי למעלה. כבר עבוד. מה כבר עבוד? כבר עבוד, אין דרך אחורה. אין דרך אחורה, צילו. את ליווית אותי להרבה דברים שלא היה דרך אחורה, עכשיו אני גם. בסדר? בסדר. אני רוצה שעכשיו תשחררי לאט לאט חבל. את קובעת הקצב, תוך כדי שאת נשענת, כן. רגליים לא זזות. אימאלה. חנה, תסתכלי לה, יפה. ישרי את הברך? אני לא יכולה ליישר, אני... את יכולה. ישרי את הגב חנה ואת הברכיים. יפה, עכשיו קחי את רגל שמאל יותר אחורה ולמטה, לתוך החרית שם. הצילו! יפה, חנה. עוד חבל, חנה. יפה. עכשיו רגל שמאל קצת למטה, נהדר. עכשיו חבל. עכשיו קצת רגליים. את ברך שמאל. יפה, סקלי אליי. ננשום. עכשיו, אם את מרגישה שהחבל מושך אותך לאנשהו, את הולכת למקום שהחבל מושך אותך. לא יכולה. חנה! שמאלה. אימא.
היה מפחיד, אבל היה כיף. בסוף, כשהתחלתי להשתלט על העניין, אז היה יותר כיף. זה יהיה בצורה הזאת, כאילו בהתחלה את מצלמת ישר, ואחרי זה... נכנסתי לאוטו, והוא ישב, כאילו, התיישבתי לידו, ואמרתי, זהו. וכל הטיול השתדלתי לבדוק אם יש בו חוץ מיופי גם משהו אחר. וזהו. היא נוכחה שאין. מה מצאתי? אני לא יודעת, אני מחפשת. את ידעת שככה ההורים שלך הכירו? לא. הנה. ארוך, נעשה לך שני סיבובים. אחד. די, אבא. מה די? אתה שוחק איתי. ברור שלא. טוב מאוד. טפז יותר קרוב לאימא. זהו, קו ישר עכשיו, חמודה. ניסויים הוא הציע לי בזוויתן. בזוויתן, על המפל. בסנפלינג של איזה 30 מטר, אז נורא נורא פחדתי, כאילו, עמדתי שם במצוק ואמרתי לו, נו, נורא קר לי ואני מפחדת, קר לי ואני מפחדת. ואז הוא מתעסק שם עם התיק איזה שעה, ואני לא מבינה מה הוא מתעסק, ואני אומר לו, נועם, נו. בסוף הוא בא ומוציא לי את הטבעת. ירדתי על הברך, הוצאתי את הטבעת, והיה ככה. זה היה הפעם הראשונה שלא פחדתי מהסנפלינג, כי כל הדרך למטה חשבתי על מה שקרה, כי לא הייתי מוכנה למה שקרה. אני עוזר מה שאני יכול, מאבטח, אני עוזר בהסברים, מעודד, עושה מה שאני יכול. הוא הפסיכולוג הראשי. מי מציל אותי? אני. תציל אותי! תציל אותי! ברגע שהפחד מתעורר, סבר, רגע, זה חבל שמחזיק שני טון, כמה אתה שוקל, יפספוס? ואז ההיגיון מרגיע את החרדה, ואתה ממשיך. אני, יש לי תואר שני מנהל עסקים, ועבדתי בחברה, מנהלת וזה, וכל החלום שלי תמיד היה שאני אתחתן עם מישהו כזה, שהוא יעבוד ואני אנהל לו את העסק, וככה אני אוכל לטייל איתו בכל העולם. אז היא מנהלת את העסק, והיא מטיילת בכל העולם. בקיצור, הכל זה אני, הוא רק עובד בשטח נהנה, זה הכל. לא. קצת רגל שמאל אחורה. And I was like, that's cool. יפה, עכשיו פיצוג גדול וקו ישר למטה. נהדר. השקפתי לכם. ראיתי איזה מאמץ השקעתם, הייתי מרוצה מאוד שלא ירדתי. עליתי להרסל ונהניתי מכל רגע. הוא אוהב לשים עליי רגליים. בא. מבשל. הוא מבשל. מי מקפל כביסה? מי עושה את הכביסה? אני במלוכלכים. מי מלכלך? שניהם. אהבה שאני לא יכולה לחיות בלעדיו והוא לא יכול לחיות בלעדיי. את ארוחת ציורי חתולים ופסלי חתולים נפתחה לאחרונה במוזיאון האדם והחי בפארק הלאומי ברמת גן. כל העבודות כאן נוצרו על ידי 40 אמנים נהדרים שכולם אוהבים את החתולים ורואים את זה בעבודות שלהם. החתול הינו אחת החיות הראשונות שהביאה את האדם.
חתולים אני מאוד אוהב לצייר באופן ספציפי. אני אוהב לראות את הצורה שבה הם שורדים, את הערנות, את הגמישות שלהם. מה כל כך קרוב אלייך הנושא הזה של חתולים? זאת החיה הכי נפלאה בעולם לדעתי. זאת חיה שהיא אוהבת, מתלטפת, נקייה, שומרת על האדם, היא מדבירה מזיקים, מחרסמים, נחשים. היא בעצם חיה שבויתה לפני אלפי שנים על ידי המצרים הקדמונים כדי להגן על הסמי התבואה שלהם, וגם היום היא מועילה לאדם. בעקבות היחס של האנשים לחתולי רחוב, ובעקבות כל מיני רעיונות להגלות אותן לארצות אחרות, אז ציירתי ציור אחד שבו רואים את חתולי ישראל מובלים בספינות עם דגלי ישראל לחופים אחרים, ועל חופי ישראל חוגגים האח בראשים. ממכירת הציורים והפסלים והעבודות הפסיפס שמוצגים פה יועברו למען בעלי חיים. אנחנו העברנו כבר סכומי כסף למען לעמותת גרגורים למשל, לסקי אוכל לחתולי רחוב, וגם לטיפול מציל חיים למרפאה וטרינרית שהובלו אליה שלושה חתולי רחוב. כל מחירה שמתבצעת אנחנו תורמים 10% למען חתולי רחוב, ואז גם האומן נזכר וכמובן גם החתולים. אז חשוב שיהיו חתולים ברחוב, חשוב שגם יהיו חתולים בבית. ילד שגדל עם חתול או כלב, הוא כבר ילד יותר טוב, הוא לא יהיה בן אדם רע. זה גם אומנות וזה גם חינוך, כולנו נצא נזכרים ממנה, כי ילד שהוא לומד לכבד חתול גם יכבד אחר כך בני אדם כשהוא יגדל. והתערוכה הזאת תימשך עד 30 באוקטובר, ואני מזמינה את כל תושבי ישראל לבוא ולבקר פה. מי שרוצה לרכוש עבודות בשמחה, שיבואו עם הילדים. יש כאן גם פעילות על ידי צוות המוזיאון הנהדר, הדרכה נהדרת בנושא של חתולי רחוב, ואפשר גם אחרי התערוכה לבקר כאן בפארק הנהדר, הפארק הלאומי הנהדר של רמת גן. והגיע הזמן שרמת גן תהיה על מפת התרבות והאומנות, יש לה את כל הנתונים לזה, ורק צריכים לקחת את המשכות לידיים ולעשות. קוראים לי מר צמונץ, מכיר פה כל קונץ. מה זה החיזור לעיני כל הציבור? אלמות החן מתייפיפות? מעבררות את הנוצות? מה אתן מחפשות, חי נפשי, זאת עם זאת? ידוע כבר מזמן שאני מבין עניין, מכיר פה כל נפנוף, מזהה פה כל פרצוף. את מי את מחפשת שם בין נוצותייך כל הזמן? ואתה שם, תפסיק להתגרד, זה מספיק. על מות החן, הייתכן שכך תעבירו את כל חייכן? לא, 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 לא. אכן, אכן. בשבילנו לרקוד זה אלגנטי מאוד. מצידי התגרדות היא פשוט הישרדות, היא מהות החיים, היא כנגד בדידות. איזו שטות. מרוץ סירות הדרקון מתקיים מדי שנה בחודש מאי בנחל הירקון. המרוץ מאורגן על ידי מרכז דניאל לחתירה בחסות שגרירות סין. תודה רבה.
שורשיו של המרוץ במסורת סינית עתיקה. את הציירת שרלוטה סלומון הכרתי בתערוכת ציורים במוזיאון לאומנות השואה ביד ושם. הסרט הזה מוקדש לזכרה. שרלוטה סלומון הייתה בחורה יהודייה שנולדה בברלין ב-1917 ושהיה לה כישרון לציור. אבל היא הייתה יהודייה והיא נרצחה בשואה כאשר היא הייתה בגיל 26 בהיריון. הסיפור שלה הוא ממש מאפיין את יהדות גרמניה. היא נולדה למשפחה מאוד מעורה בחיי התרבות של ברלין,
אבא שלה היה רופא כירורג, אמא שלה חורגת כי אמא שלה בעצם מתה, התאבדה, אז אמא שלה מנישואים שניים הייתה זמרת אופרה שקראו לה פאולה סלומון לינברג. מתוך התרבות הזאת היא צמחה, והתרבות הזו היא גם זו שבגדה בה, כי כמובן שאחרי ליל הבדולח ב-38 הם הבינו שאין להם אפשרות להישאר בגרמניה, ואז ההורים של שרלוט הם מוצאים, בעצם אומרים לשרלוט שטיסע לצרפת, שם היו כבר סבא וסבתא שלה מצד אמא שלה, הם היו בדרום צרפת, בוילפרנש סיור מר, ושרלוטה עוד מצליחה לצאת מגרמניה ולחבור אליהם בדרום צרפת. היא נמצאת שם בווילה ששייכת למיליונרית אמריקאית בשם אותי לימור, ושם שרלוטה יוצרת. אז מה שאנחנו רואים פה זה באמת תפנימים מהווילה וגם נופים של הסביבה. כעבור כמה זמן צרפת נכבשת והאיום גובר, ואז שרלוטה מתחילה ליצור את יצירת חייה שנקראת חיים או תיאטרון, והיא שם מתארת את כל קורות חייה. מדובר ב-1320 דפים של ציור, מוזיקה, כי היא משלבת קטעי מוזיקה וטקסט, היא מתארת מה שעובר עליה, הרבה ציטוטים גם מהספרות, מהשירה. חיים או תיאטרון? מחזה בשלושה צבעים עם שחקנים ומוזיקה. החתונה של הוריי. פרנצ'סקה אימי נראתה מאושרת כשהלכה שלובת זרוע עם בעלה, אבי, במסיבת הנישואים. נולדתי באפריל 1917. זאת הודעת הלידה שציירתי. לאדון וגברת כאן נולדה אתמול בת. שמה שרלוטה. הטיול הראשון שלי להרי בווריה. אמא הייתה מאושרת, היא שרה כל היום. אבא היה מאושר מאוד עם משפחתו. בוקר אחד אמי לקחה אותי לבית הספר. לא אהבתי את בית הספר, אבל התיידדתי מאוד עם קורט. אמי התאבדה. היא קפצה מהחלון ונהרגה במקום. הלכתי עם סבא וסבתא לבית הקברות. כתבתי לאמא מכתב ובו ביקשתי שתכתוב לי איך נראה גן עדן. אבא שלי התחתן שוב. אבא ופאולינקה, אשתו החדשה, יצאו לירח דבש, ואני ביליתי עם סבא וסבתא. פאולינקה, אמי החורגת, הייתה זמרת מפורסמת שהופיעה בכל רחבי אירופה. ה-30 לראשון 1933, הנאצים עולים לשלטון. עבורם צלב הקרס הוא סמל זוהר של תקווה. גיליונות של העיתון דר שטיורמר נתלו ברחובות. החרימו את היהודים. כל מי שקונה אצל יהודי הוא עצמו חזיר מתונף. אבי היה מנתח ידוע. יום אחד חברי הצוות שלו קראו לעברו, פרופסור, הסתלק. גם לאמי צעקו נאצים בקונצרט, יהודיה, הסתלקי. אבי הוזמן למטה הגסטאפו, זה לא היה תענוג גדול. אבי פגש במטה הגסטאפו את גבלס. גבלס אמר, אני שר התעמולה, חבל שאתה יהודי, אולי ניתן לך תואר ארי של כבוד. לא רציתי לחזור לבית הספר, הבנות הציקו לי. אבא ביקש, רק תסיימי את הבחינות, זה מה שאני מבקש. עם סיום הלימודים, סבא וסבתא לקחו אותי לטיול, לרומא, כי הייתי מאוד אומללה. בביקורי ברומא שמעתי את האפיפיור. אני ופיוס ה-11, נציג האל עלי אדמות. מה עושים פה היהודונים? כשחזרתי מרומא, ביקשתי להתקבל לאקדמיה לציור בברלין. רק מי שמעז מנצח. מנהל האקדמיה קיבל אותי. שמי מר שמיט, אני עושה כל מה שאומרים לי. הייל היטלר. את יהודיה? קשה להאמין.
תגשי לבחינות הכניסה, אחר כך נחליט אם נקבל אותך. אפילו שאני יהודיה, קיבלו אותי לאקדמיה. שיעור באקדמיה. זאת אמי. זה אבי. זאת אני. תשעה בנובמבר 1938. גרינשפן, סטודנט יהודי, מתנקש בדיפלומט גרמני בצרפת. נתלו מודעות ברחובות. עם גרמני נקום. גרמנים, סבלנותינו כלפי המעצמה היהודית העולמית הגיעה לקיצה. ליל הבדולח. השמידו את היהודים, קחו מהם כל מה שאתם יכולים. העוזרת אמרה לאבא, פרופסור, תסתתר. הם עצרו כבר מחצית מיהודי העיר. בלשים באו לעצור את אבא. אבא נשלח לעבוד בעבודות כפייה. שומר המחנה, מספיק התעצלת בחייך. אני לא יכולה לסבול יותר את החיים האלה. אמא הלכה להפגין עם עוד נשים שבעליהם נעצרו. ההפגנה הייתה לפני מטה הגסטאפו. לאחר מאמצים רבים הצליחה אמא לשחרר את אבא. אבא חזר חולה. אבא ואמא החליטו לשלוח אותי אל סבא וסבתא שנמלטו לצרפת. נפרדנו בתחנת הרכבת. אני לא יודעת מתי יראה אותם שוב. בצרפת סבתא שאלה אותי, לצייר זה כל מה שאת רוצה לעשות בחייך? וסבא אמר לה, את יותר מדי רכה איתה. למה שלא תלך להיות עוזרת בית כמו כל הפליטים? יום אחד סבתא תלתה את עצמה באמבטיה. סבא אמר לי, זה הגורל של המשפחה הזאת. אני צריך להתכונן שגם לך זה יקרה. אוי אלוהים, אל תיתן לי להשתגע. מאי 1940, גרמניה פולשת לצרפת. קיבלנו הודעה. כל הפליטים הגרמנים נדרשים לעזוב ללא דיחוי את העיר ואת האזור. הגרמנים כאן, אני כותבת את סופו של היומן. אין לי זמן לצייר יותר. וכאן תם היומן שלי, חיים או תיאטרון. שרלוטה סלומון נשלחה לאושוויץ, וב-10 לאוקטובר 1943 נרצחה.